רגליים, כתפיים, עיניים, ברכיים, רצפה, למעלה, כדור. מצוין. זהו, זהו, נגמר. מצוין, מחזיר את הכדור. מעולה. מסתדרים שוב, שוב, שוב. כדור באמצע. באותו מרחק, כולם באותו. תתקדם קצת, הרלת. תתקדם, תתקדם. זהו, ככה. מצוין. מצוין. העיקר שאתם תהיו באותו מרחק מהחבר. תתקדם, סיבה. טוב, כדור באמצע, תתקדם. לא להתקדם. אם הכדור זז, לא נורא. למעלה. למטה. למטה לגעת ברצפה, ברצפה, ברצפה. ברכיים. עיניים. למעלה. ברכיים. כדור. יופי, מצוין. חשוב? חזק לדחוף אליכם. מצוין, היה יותר טוב? אופיר, כדור באמצע, בבקשה. אופיר, כדור באמצע. הראל ואילי, צעד אחורה, צעד אחורה, אילי. עוד, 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 צעד גדול, אילי. צעד, עוד, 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 עוד. זהו, עכשיו כולם שם. מצוין, למעלה. למטה. ברכיים, עיניים, ראש, ברכיים, למעלה, כדור. מצוין. כל אחד בא עם כדור לאמצע. עם כדור באמצע. תעמדו פה על הקו, תעמדו פה על הקו עכשיו. אופיר, בוא תעמוד פה על הקו עכשיו.